בסרטון הבא אני אדגים כיצד ניתן לשכפל שלט לשער חשמלי מסוג V2. במקרה בידינו שלט של חברת עופר שערים, לא חשוב אם מדובר בעופר, אלון, מנדי או כל יצרן אחר, מה שחשוב שיהיה לנו שלט אפור מסוג V2 בדיוק כמו שרואים כאן בתמונה. את השלט הבתול ניתן לרכוש מסופר שלטים, זהו השלט הבתול. על השלט הבתול ניתן לשכפל עד 4 שערים שונים. כל כפתור יפתח לנו שער חשמלי אחר. מה שאנחנו עושים זה דבר כזה. כפתור העליון הוא כפתור מספר 1, הכפתור השני הוא כפתור מספר 2. אנחנו מחזיקים את שני הלחצנים 1 ו2 ביחד. קיבלנו 3 היבובים. עוזבים את לחצן מספר 2 ולוחצים עליו מיידית 3 לחיצות קצרות. 1, 2, 3. כעת עוזבים את הכפתור העליון, לוחצים עליו שוב, לוקחים את השלט הפעיל, לוחצים על הכפתור שמשדר בזמן שאנחנו מצמידים, והתדר עובר מהשלט המקורי לשלט הבתול. סופרים כ3-4 שניות, עוזבים את שני הלחצנים. עוברים ללחצן השני, מחזיקים אותו קבוע, שוב לחיצה ללחצן שמשדר, התדר עובר, סופרים כ3 שניות, עוזבים, וזה הכל, יש לנו שלט משוכפל. את השלט ניתן לרכוש בסופר שלטים 052-742-6242 או באתר www.sharim.co.il